אנחנו עם כותרות המהדורה. שיא חדש במספר נדבקי הקורונה ביממה, למעלה מ-9,000 חולים חדשים. פרויקטור הקורונה רוני גמזו אומר היום 40% מהנדבקים החדשים חרדים. ישראל ולבנון יפתחו במסע ומתן על הגבול הימי, המטרה להגיע להסכמות סופיות כדי לאפשר קידוחי גז באזור, וגם ההכנות לחג הסוכות בצל הקורונה. שוב שלום וערב טוב לכם, יום שישי לסגר השני, ושיא חדש נרשם במספר הנדבקים בנגיף הקורונה, למעלה מ-9,000 בני אדם מאומתים חולים, מצבם של למעלה מ-800 חולים מוגדר קשה, ומספר המונשמים עומד כרגע על כמעט 200 איש. פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, אומר היום כי 40% מהמאומתים החדשים הם חרדים. בתדרוך שהעביר היום לתקשורת בנושא מצב התחלואה, אמר גמזו כי הוא מקווה שבימים הקרובים יהיה ניתן לראות את ההשלכות הסגר שהתחיל כבר בראש השנה. הנה. אנחנו נמצאים כרגע קרוב, פחות או יותר, לכשבועיים ימים מהתחילה או מההתחלה של הסגר הראשון. אנחנו בשלב הזה מצפים להפחתה של התחלואה. זה השלב שבו מתחילה ההפחתה של התחלואה אחרי שיא של תחילת סגר. זה חדשות לא טובות בהקשר של כמות התחלואה במגזר החרדי, כי 40% מהיקף המאומתים. זה מטריד אותנו באמת, גם העלייה בכמות או בשיעור של החולים מעל גיל 60 בחברה החרדית. כן, הלל ביטון רוזן כתבנו, בהחלט לא יאמן יום שישי לסגר, ואנחנו שוברים שיא חדש במספר החולים המאומתים. כן, אנחנו שוברים שיא חדש במספר המאומתים, ויתרה מכך, יכול לדווח על תסכול גדול שנמצא בקרב משרד הבריאות. אני מקיים היום שתי שיחות עם בכירים מאוד במשרד הבריאות. בכיר אחד אומר לי את הדבר הבא: אני מקבל מהבוקר טלפונים, מתי יחזירו קהל למשחקי כדורגל, מתי יפתחו את מקומות הבילוי, ואני פשוט מתוסכל. אנשים לא מבינים שאנחנו נמצאים במלחמה. כל מקומות הבילוי, כל מה שקשור לבידור, ייקח עוד חודשים ארוכים. דבר נוסף, עם בכיר נוסף שאני מדבר, אומר דווקא מסר יחסית מרגיע. שאלתי אותו האם הוא צופה שאנחנו נגיע למספר של 2,000 חולים קשים, והוא אומר, אני בספק לגבי 1,500 ואפילו על 1,000, היום אנחנו נמצאים בין 800 ל-850, תלוי בתמותה באותו יום, אז זה משהו שאנחנו ככה יכולים להגיד בצורה מרגיעה יותר. ראש הממשלה מתייחס לפני מספר דקות למצב בו אנחנו נמצאים, לאחר שבוועדת השרים אמרו לו לא מזמן, אנחנו לא באמת נמצאים בסגר, ואני חושב שכל אזרח שנמצא היום ברחובות ישראל מרגיש כך. הוא אמר, אם זה לא יעבוד, אנחנו נהדק יותר את הסגר, ויתרה מכך גם בשורה לבעלי העסקים, הוא מעריך שהם יחלקו מענקים נוספים גם לבעלי העסקים, כן, וגם לאזרח הקטן. שהוא גם אומר שאת ההחלטה על הידוק הסגר כנראה הוא ייקח ביום שני. נכון, ביום שני מתכנס שוב קבינט הקורונה, הפעם הוא אמור להיות יותר פרקטי, זה כבר פחות משבוע לתום מועד הסגר אותו הציבו לאחר שמחת תורה. ככל הנראה זה כבר לא הערכות, זה כבר תרחיש שהוא 99% ודאי, הסגר יתארך בעוד הרבה זמן. כשבמקביל הלל אנחנו יודעים שפרויקטור הקורונה רוני גמזו אמור לסיים את תפקידו בנובמבר, והיום שר הבריאות יולי אדלשטיין מבקש ממנו להישאר בתפקידו. נכון, אז באמת יולי אדלשטיין אומר, אני מעדיף לא להחליף סוסים בעלייה, בראיון שהוא מוסר. ואם אנחנו יכולים ככה להעריך לגבי המחליפים, אז כמו שדיווחנו אתמול, בר סימנטוב שכיהן כמנכ״ל משרד הבריאות, ייתכן שהוא יחזור לתפקיד ציבורי, ככל הנראה זה לא יהיה כפרויקטור הקורונה. אדם שמנסים ככה להריץ למערכת, זה הפך להיות כמו תפקיד פוליטי, זה את פרופסור ברבש, שאנחנו ככה מבינים שמעוניין בתפקיד. אמנם אדלשטיין מבקש מרוני גמזו להמשיך בתפקידו, אך הסיכויים שזה יקרה הם קלושים, הן בגלל שהוא לא הצליח להביא בשורה טובה או איזושהי הצלחה בכל ההתמודדות שלו עם משבר הקורונה, וגם בגלל שיש רצון מצד בכירים בזירה הפוליטית, יש אותו, אני אפילו ראש הממשלה, שעדיפו לראות שם מישהו אחר. כן, עניין נוסף איתך, הלל, ביקורת היום של השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, כלפי המשטרה שאפשרה הפגנה בלתי חוקית, נכון, בתל אביב. אז משהו שלצערנו התרגלנו לראות אותו, בעיקר ברחובות ירושלים, אבל גם ברחובות תל אביב בליל אמש, פעילי שמאל קיצוני מקיימים עם תהלוכה לא חוקית, חוסמים את כביש
כבישיה של תל אביב, ובעצם המשטרה מגיעה, מאפשרת את זה, ואף מאבטחת אותם. על הדברים הללו טוען השר לביטחון הפנים שהודעת דוברות המשטרה היא הייתה טעות, ואנחנו גם יכולים לבקש סליחה ולהודות בטעות שלנו, ויתרה מכך הוא אומר שהדבר הזה לא יחזור על עצמו. לאחר מכן יש לציין שמשטרת ישראל אומרת שהשיקול היה שיקול מבצעי, ספק ביקורת, ספק חולקת על השר, מעניין מאוד. כן, הלל, תודה רבה. ואחרי ההצהרות הדרמטיות של פרויקטור הקורונה, גם זו לפיהן 40% מהנדבקים בימים האחרונים הם חרדים, נראה שהציבור החרדי מתחיל להבין את גודל האירוע עם הצהרות של מנהיגים בציבור החרדי להישמע להוראות. הנה דברים שאמר הרב אלימלך פירר, יושב ראש ארגון יד למרפא. אני מנצל את הבמה הזו ואני פונה לכל אזרחי ישראל, אנא, תשארו בבית. ההתכנסות בבית הוא מונע, הוא חב בצורה ברורה, שזה מונע את הפיזור, את הפיזור של הווירוס, ובכך בעצם זה מצילים חיי אדם, זה בכוח נפש ממש, ולהישמע, אנחנו מבקש, חוזר ומבקש, להישמע להוראות של אנשי המקצוע במשרד הבריאות. כן, מוטי קסטל, שלום, ערב טוב. אתה מסייר היום בבני ברק, רואה שם את הערכות לקראת חג הסוכות. מה הרשמים שלך? נכון, ערב טוב ליטל. אני חייב לומר, למרות הנתונים הקודרים, באמת שעולים גם מדבריו של פרופסור גמזו וגם המספרים, ההתרשמות שלי שבציבור החרדי ברובו מקפיד על ההנחיות, שומר על ריחוק חברתי, גם ההוראה שיוצאת מבתיהם של גדולי ישראל היא כזו. יש אומנם כמה חסידויות צוררות שם פחות מקפידים על ההנחיות, אבל בגדול, גם היום הסתובבנו ברחובות בני ברק, אני חייב לספר לך שגם בכניסות לעיר בני ברק, שבדרך כלל בשעה, אם מגיעים ערב חג בשעות הללו, כן. פקקים מאוד גדולים, היום נכנסנו חופשי, הרחובות יחסית שוממים מאדם, אתמול... ובכל זאת כן שמענו מסרים סותרים, כן שמענו אנשים שמודיעים, אנחנו נארח בסוכה, אנחנו, חשובה לנו שמחת בית השואבה, ההתעלות הרוחנית הזו חשובה לנו יותר מהשמירה על ההנחיות או ההישארות בבידוד. תראי, ההנחיה שיצאה אמש מבתיהם של גדולי ישראל, הרב קניבסקי והרב אדלשטיין, שלא צריך להסביר מה המשמעות שלה, כן. אומרת כך, הם מבקשים מהציבור לשמור על ההנחיות, קוראים לציבור להתפלל, בחצרות בתי הכנסת, אם אפשר מחוץ לסוכות, אבל לא להתפלל בבתי הכנסת, מבקשים לא לארח אנשים בחג הסוכות בבית, מפורשות, הם קוראים גם לציבור לשמוח שמחת חג, להקפיד על תורה ותפילה, להתחזק בעניין הזה, כן. אבל שוב אני אומר, בגדול הציבור החרדי ממושמע להנחיות, שמענו היום גם על חסידות תודולת אהרון, חסידות שמארחת מדי שנה, בחג הסוכות, בחול המועד, אלפי אנשים שמצטופפים שם בשמחות בית השואבה, גם הם מבטלים היום את העניין הזה, מודיעים שלא יהיו שמחות בית השואבה. ולקווה באמת שההנחיות הללו של אותם מנהיגים בציבור החרדי יחלחלו מטה ונראה שינוי במספרי התחלואה, חשוב מאוד, מוטי. נכון, אני חייב גם לומר לך שמטבע הדברים במשפחות צפופות וברוכות ילדים, אז אם חלילה מישהו נדבק, קשה מאוד בתוך המשפחה הגרעינית לשמור על העניין הזה, אבל שוב, כן, הציבור בכלל... כן, בגלל הצפיפות באמת בדירות. בגלל הצפיפות, וזה מה שגורם למספרים האלה, באמת שאם חזרו בני, נכון. בנים הישיבה, אבל בגדול הציבור נשמע להנחיות. נכון, תודה רבה לך, מוטי, תודה. ועכשיו מצטרף אלינו על קו הטלפון פרופסור דוב שוורץ, מייעץ לקבינט הקורונה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך. כן, אז כרגע עושה רושם שאין ממש אכיפה בסגר הזה. מה ההמלצות שאתם או שאתה המלצת לקבינט הקורונה בשלב הזה? אני אגיד מילה אחת קודם כל, מה מצבנו? מצבנו הוא חמור ברמה דומה מאוד, ואני הולך להגיד ברור לגמרי, דומה מאוד למה שהיה לנו בשמיני לאוקטובר 1973. שמיני לאוקטובר, יומיים אחרי תחילת המלחמה, מדינת ישראל יצאה להתקפת נגד ופספסה את הכל. ממש פספסה, נהרגו לנו 1,000 אנשים, נשבו אנשים, אנחנו במצב הזה, אנחנו נמצאים קרוב מאוד למצב הזה, וזה לא מה דעתי ולא דעתי. זה המצב, במצב הזה עושים דבר אחד, דבר אחד לפני הכל, לוקחים את המפקד האחראי לזה, קוראים לו פרופסור גמזו, ולוקחים את פרופסור לוי ושולחים אותם הביתה.
עשו את זה בשמיני לאוקטובר, לקחו את גורודיש, שהיה מפקד חזית הדרום, שלחו אותו הביתה, והביאו בטיסה את חיים בר-לב. אבל הנה, היום אנחנו שומעים את שר הבריאות יולי אדלשטיין מבקש ממנו להישאר. לא מעניין אותי מה ששר הבריאות אומר, גם הוא עשה את שטות חייו ברגע שהוא נתן לילדים ללכת בלי מסכות במאי. אני כרגע אומר, שני אנשים מקצועיים שאחראית, אני לא מדבר מדינית, מדינית אחרי זה נטפל בזה. יש שני אנשים שבהם קבעו את כל המדיניות הזאת. לא ראש הממשלה קבע את זה ולא שר הבריאות. אחד קוראים לו פרופסור גמזו, השני קוראים לו פרופסור בליצר, השלישי קוראים לו פרופסור לוי, והרביעית קוראים לו גרוטו. אלה צריכים ללכת היום הביתה, היום. לא לחכות לוועדת חקירה הגרנת. כי כל זמן שהם יהיו, הציבור לא בכלל מאמין להם. הרי הם אמרו שהם יורדים בלי סגר מ-2000 ל-200. הצליחו לרדת מ-2000 ל-10,000. על זה צריך לשלם במיידית. אני לא מבין איך גמזו לא שם את המפתחות היום. זה בושה וחרפה שהוא לא שם את היום, כי אני אסביר עכשיו לאן אנחנו הולכים. כן. הציבור לא מאמין בדיוק למה הוא לא מאמין, ובצדק הוא לא מאמין. כשיש מנהיגות שפספסה כל כך הרבה בפקטור 4 לכיוון אחד במקום כיוון שני, כאשר, ואני הולך להגיד, נאמר לגמזו על ידי כל המומחים, כולל אותי והרבה מומחים, אמרו לו, אתה לא יודע מה אתה מדבר, אי אפשר לרדת מ-2000 ל-200 בלי סגר. אז הוא אמר, אני, אנחנו שמענו את זה בטלוויזיה, הצליח היחיד בעולם לרדת מ-2000 ל-200 בלי סגר. מי שאמר את זה צריך היום לשים את המפתחות, לא מחר, היום, ערב. ואני אומר את זה כי הרופאים מגנים אחד על השני, אבל זה מה שהוא צריך לעשות. כן. ואז מה צריך לעשות למחרת, אני אגיד לך איך. יש שני אנשים שצריכים לקבל את הפיקוד מיידי. פרופסור ברבש, שהיחיד שאמר סגר כל הזמן, אני אישית אמרתי זה מיוני כבר, הוא אמר את זה גם מיוני. צריך לקבל את הפיקוד האזרחי הרפואי, וצריך להביא גנרל שינהל את המבצע הצבאי, לא לתת לברבש להתחיל לריב על כל מיני שטויות. אז אני באמת רוצה... מיד יש אחד כזה במדינת ישראל, קוראים לו אייזנקוט. הוא רמטכ"ל לשעבר, אין לנו עוד רמטכ"ל, יש לנו עוד אחד אשכנזי, אבל אשכנזי שר עכשיו. כן, אם האשכנזי יתפטר ויגיד כמו שחיים בר-לב, למי שיודע, חיים בר-לב כשירד לפיקוד הדרום, היה שר, ואמר אני מוותר על להיות שר, חצי שנה אני הולך להציל את פיקוד הדרום. זה המצב שאנחנו צריכים כן, להיות. הדברים האלה ברורים, ואתה באמת אומר דברים חמורים שאולי כדאי שיאמרו, אבל אני רוצה באמת לשאול אותך. Okay. ראש הממשלה נתניהו דיבר על אולי ככל הנראה לפחות חודש סגר, האם זה התכנון כרגע, כן, האם אלה ההמלצות שאתם נתתם לקבינט הקורונה? אני אתן לך את המלצה שאני נתתי, כל צוות תפין, אני חושב שכולנו אומרים דבר דומה. פשוט עושים חשבון פשוט, מעט, כשאנחנו אמרנו את זה, כשהיינו ב-1500, אמרנו 3 שבועות, היום התשובה זה 6 עד 8 שבועות. תוך חודש צריך לעשות סגר כבד מאוד, תוך 4-5 שבועות, להצליח להוריד את המספר למטה, ואז עוד 3 שבועות צריך לעשות. זאת אומרת, יש לנו עניין של משהו כמו 8 עד 10 שבועות, מישהו יגיד חודשיים, זה הזמן שנגיע למספר שמותר להתחיל לצאת מהעסק. אין שום דרך אחרת, זה חשבון פשוט. יש לנו כבר שתדעים מה החשבון, כל אחד מהקהל יכול לשום, אנחנו יודעים לרדת פי 2 כל שבוע, לא יותר טוב מזה, זה כל העולם, אנחנו אלופי העולם, זה פי 2 כל שבוע, רוצים לרדת פי 10, אחרי כן. שלוקח לנו שבועיים להגיע לזה. אנחנו הרי שבועיים רק נעלה, המספר שלנו עכשיו הוא 10,000, אנחנו רק נעלה. כן. כי יש חולים יותר ויותר, וזה גם אם עכשיו עושים עוצר מיידי, שבועיים זה ימשיך לעלות, זה מה שאנחנו רואים, ואז זה יתחיל לרדת. כן, אם באמת יהיה עוצר. כן. זה המספר שצריך להיות, ולכן המספר שראש הממשלה אומר, שהוא מדבר חצי שנה, כן, הדברים, ועד שהמערכת יתייצב. אבל החודשיים הקרובים הלך עלינו. הלך עלינו כי עוד מגיע אלינו חורף. כן, אתה אומר, אין ספק, פרופסור דוב שוורץ, אתה אומר את הדברים נכוחה וראוי שישמעו ויגיעו למי שלא אוזניהם. רק במשפט, אנחנו פשוט קצרים בזמן. כן, משפט אחד. תראי, אני אמרתי את זה לפני חודשיים, אז צריך לקרוא את זה. אני מצפה שראש הממשלה וראש הממשלה החלופי יצאו היום בהצהרה בינסי, אנחנו משמשים דוגמה אישית, אנחנו נכנסים לסגר, אנחנו נכנסים לסגר, ואז הציבור אולי סוף סוף, כולל הרבנים הראשיים, יגידו אנחנו נכנסים לסגר למשך החודש כן. הזה. ואז אולי הציבור יצליח לסקלוח להם ולהגיד גם אנחנו הולכים אחריכם, אחרת לא יפה כלום. כן, פרופסור דוב שוורץ, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך, ואני מקווה שנצליח לעבור את החג הזה בשלום. אמן, אמן. דברים קשים, ואנחנו עוברים עכשיו אליך, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה נמצא שם בכיכר הבימה, מה המצב שם כרגע?
יש צעקות ויש רעשים, וקודם ליוו כאן שוטרים את ריקלין לכיוון היציאה כאן. הרבה מאוד שוטרים, עושים עבודה נאמנה. באמת שוטרים שומרים על שטח סטרילי לנו כאן בערוץ 20. ואני חושב שזכות השידור שלנו כל כך נאמנה, שרוב האנשים, לא אלה שצועקים כאן, שלקחו רמקולים כדי שישמעו אותם, או מגפונים כדי שישמעו אותם, אז זה כמה אנשים. רוב ההפגנה כאן, אם הצלם יכול לראות את זה כאן, התרחקה כבר כיוון שדרות רוטשילד. כפי שגם הלל אמר אתמול, כאשר יצאנו מכאן אתמול, אז החלה ההפגנה ואז הם נדדו. כאשר הם קיבינו את האורות כאן, אז הם מיד הם הלכו לכיוון כיכר רבין, סגרו כמה ורחמה רחובות. לא צריך להתרגש, באמת לא להתרגש. אנחנו עומדים ברוח איתנה, ביד ישרה, כן. עם מיקרופון בטוח. גם המשטרה עושה את שלה, אנחנו נאמנים להמשיך לשדר כאן, כן. לעם ישראל בצורה הטובה ביותר. כן, וחבל באמת שכמו שמאפשרים להם את חופש הביטוי, הם לא מאפשרים לדעות אחרות. אבל אנחנו רוצים להספיק דברים אחרים איתך, קובי. באמת בצל העלייה במספר הנדבקים בקורונה, פורום מטכ"ל מתכנס היום לדיון בעזרה של צה"ל להתמודדות עם המגפה, ואתה פגשת את קצין אג"ם של מערך הבדיקות והדיגום במפקדת אלון של פיקוד העורף. כן, מולי שטנגר, זה שמו, והדבר המעניין הוא קצת לראות אנשים, בניגוד לאלה שעומדים כאן עכשיו ומנופפים במגפון שלהם, אנשים שעובדים, חיילים שעובדים, אזרחים ואנשי מילואים, כמו אותו מולי, שעשה למעלה מ-170 ימי מילואים, ועובדים לילות כימים כדי להביא את כל המערך הזה לידי ביטוי. כלומר, ברגע שאדם מקבל איזושהי תשובה שהוא נדרש ללכת לבדיקת קורונה, מיד אז מתחיל המערך הגדול הזה שכולל 500 חיילים ב-50 מוקדים. בכל מוקד כזה יש כ-50 חיילים, בין 10 ל-50 חיילים, תלוי בגודל שלו כמובן, והם שולחים את כל התשובות ואת המעבדות. הנה נשמע את הרעיון שעשינו עם סגן אלוף מולי שטנגר במפקדת פיקוד העורף ברמלה. אנחנו למעשה מתפעלים את מערך הדיגום בישראל. יש לנו כמה וכמה אופציות למערך הדיגום, ויש לנו אופציה של דיגום חופשי, כאשר המהות היא שכל בן אדם שחש, מרגיש לא טוב או מרגיש את הצורך להיבדק, מגיע לאותו מתחם ונבדק. יש לנו אופציה לפתוח דרייב-אין על פי הפניות מקופת החולים. אנחנו למעשה מתגברים את האופציות של הדיגום, בן אדם מקבל הפניה מקופת חולים, הנקודות הללו פרוסות בכל הארץ, מפורסמות מראש, וכל אזרח שקיבל הפניה מגיע לשם. אופציה שלישית, שהיא חשובה מאוד, זה האופציה של החקירות. כל תוצאות של החקירות האפידמיולוגיות מקבלים הודעה, בעלי האנשים שנחקרו מקבלים הודעה להגיע לדרייבים מסוימים, על פי הדרייב, על פי השעה והמיקום, הם מגיעים לדרייב ונבדקים גם שם. מכל המקומות הללו אנחנו גם משנים את הבדיקות למעבדות. יש לנו למעשה גדוד שלם שעושה את העבודה הזו, הוא משנה את הבדיקות בכל הארץ. והמטרה שלנו היא לעשות את הכל הכי מהר שאפשר כדי לקצר את שרשרת ההדבקה. כן, והיום קובי, צה"ל מקים שתי מחלקות קורונה בבית החולים רמב"ם בחיפה. למעשה הפעם הראשונה שצה"ל מקים מחלקות רפואיות בתפעול צבאי לטובת אזרחים. נכון, באמת היסטוריה. אתמול ושלשום דיברנו על היסטוריות של כיפת ברזל ודברים נוספים. הערב הזה בהחלט היסטוריה, כאשר צה"ל, במקרים לא טובים, אבל במקרה הזה אפשר לראות עד כמה עמידתו הקודמת של שר הביטחון הקודם, בנט, הייתה בדרישה למערכת הבריאות שלא הסכימה לקבל את הדברים הללו. והערב הזה אפשר לפרסם לראשונה שמשרד הביטחון, צה"ל למעשה, מקים שתי מחלקות קורונה בבית החולים רמב"ם. הם יאכלסו כ-100 מיטות, עוד 100 רופאים, אחיות וגם כאלה חופשים צבאיים שעומדים להשתחרר, מבקשים מהם תישארו. בהחלט בשורה לעם ישראל. למה זה בצפון? כי שם אחוז התחלואה הגבוה ביותר, לא בגלל סיבות אחרות פוליטיות. כן, פעילות ברוכה של פיקוד העורף. ועניין נוסף איתך, קובי, תקרית חריגה בעזה, כאשר שני מחבלים מיידים רימון ומצליחים לחדור את הגדר. כן, בהחלט תעוזה גם של המחבלים. זה לא אותו מחבל או אותו אזרח עזתי שרוצה להיכנס לשטח ישראל. הפעם שני מחבלים חוצים את ציב הוברס, ישנם שם שתי גדרות, גדר ישנה, נכנסים לתוך עמדה, עמדה מתושה של צה"ל, מיידים בעוז, בעוצמתה, בחוצפתם הרבה,
רימון לעבר חיילי צהל, אלו מגיעים במהירות רבה, השניים הללו מרימים ידיהם, נעצרים, בסופו של דבר מתברר שהיה להם רימון נוסף, וגם אמצעים לחיתוך הגדר, אבל ברגע שהם נכנעו, אי אפשר להורג אותם, כי אנחנו צבא כנראה אחר, אז האירוע הזה מסתיים בשלום, אבל בהחלט אומר לי דובר צהל, ישנם כמה וכמה הלילה והשבוע הזה, תקריות של חתירות של הגדר מכיוון רצועת עזה לכיוון שטח ישראל. קובי פינקלר, תודה רבה לך מהבימה. תודה. תודה רבה. האם כחול לבן תתמוך בפסקת ההתגברות שתגן על נתניהו מפני פסילתו כראש ממשלה חלופי? לפי תרחיש שפרסם מתי טוכפלד בישראל היום, כחול לבן תתמוך בחוק עוקף בגץ. למען נתניהו, מתי טוכפלד, שלום, ערב טוב. ערב טוב. תסביר לנו במה מדובר. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמור לקיים, אם יקיים את הסכם הרוטציה, אמור להפוך לראש הממשלה החליפי בנובמבר 2021, אבל החשש הוא שבגץ יפסול את התפקיד הזה, אמנם עבר חוק וכולי, אבל הלכת דרעי פנחס קובעת ששר לא יכול להיות הרי תחת כתב אישום, ראש ממשלה כן. מה המעמד של ראש ממשלה חליפי? הרי זו ברירה חדשה שלא הייתה עד היום בספר החוקים, והחשש הוא שבגץ יודיע שלא מדובר בראש ממשלה, ובהגנות שיש לראש ממשלה, הרי אם הוא יתפטר או יוצא לנבצרות, הממשלה לא נופלת ולא הולכים לבחירות, ולכן אין אותה, לא עומדות לו ההגנות האלה, הוא כשר לכל דבר, ולכן הוא לא יכול לשמש בתפקיד. הדבר הזה למעשה יהפוך את נתניהו לחבר כנסת, לא ראש ממשלה חליפי, הוא לא שר ולא שום דבר, ולכן הוא דרש מכחול לבן להסדיר את העניין הזה, לחוקק חוק שיהיה אפשר יהיה לעקוף את בגד, חוק שאם בגד יפסול יהיה אפשר להחזיר את זה חזרה, והיום אנחנו מפרסמים את המענה המסתמן של כחול לבן בדיבורים עם הליכוד, עם בכירי בליכוד שדנים בנושא הזה, והתשובה המסתמנת היא חיובית. הדבר הזה מעורר תגובות זוהמות בקרב פעילים בכחול לבן ובקרב גם חברי סיעה שראו את הדיווח הזה, מה שיוציא את גנץ, בני גנץ, ושראש המפלגה, את אבי ניסנקורן, ששמו הוזכר כמתנגד שמתחיל ככה לעשות סימנים של הסכמה, הוציא אותם היום לאולפנים כדי להכחיש נמרצות את הדבר הזה, אבל צריך לזכור, את אמרת בפתח דברייך שמדובר בחוק שיאפשר לנתניהו להיות ראש ממשלה חליפי. כן. אבל עבור בני גנץ זה החוק שיאפשר לו להיות ראש הממשלה. הרי בלי חוק הזה, הוא לא יהיה ראש הממשלה. נתניהו לא ירד למעמד חבר כנסת מן השורה, כדי שבני גנץ יהיה ראש הממשלה. ולכן החוק הזה הוא בשרת באותה מידה את בני גנץ. הערכה היא שבסופו של דבר, למרות ההכחשות, הם יאלצו להסכים לחוק הזה. לא יקראו לזה אולי הסתרה, לא יקראו לזה חוק עוקב בגד, אלא בשם אחר. אבל בסופו של דבר החקיקה הזאת צריכה לצאת לפועל. מעניין מאוד. מתי טוכפלד, תודה רבה לך. תודה. תודה. שופט בגץ ניל הנדל הוציא הערב צו ביניים שאוסר על צהל להרוס את בית המחבל שרצח את הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, שנרצח בפיגוע הקשה בפתח תקווה לפני מספר שבועות. הלל, מה הסיבה שעומדת מאחורי ההחלטה השעורייתית הזאת? אין סיבה שנראית לעין, שכן אם אנחנו יכולים להקביל את זה למקרה בו הם מנעו את הריסת בית המחבל שרצח את הלוחם עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, אז שם באמת זה היה מסגרת ארכה שניתנה למשפחת המחבל. כידוע, לכל משפחה בזויה כזאת יש 72 שעות סך הכל להגיש עתירה. ככל שהיא לא עשתה את זאת, צהל ממועד חתימת הצו יכול להרוס את הבית. אז מכאן באמת אנחנו מעלים שאלה מדוע אחרי 73 שעות הבית לא נהרס. אנחנו לא יודעים מה התשובה. כמובן שפנינו לצבא הגנה לישראל, מיד גם תביא את התגובה. אבל יתרה מכך, אני גם יכול לספר שאותו שופט ניל הנדל, לפני כשנה, סביב אותו סוגיה, הביע השתתפות בצערו על כך שמחבל שרצח לפני 20 שנה יהודי יקר, הביע את השתתפותו בצער המשפחה. אז שוב פעם הסאגה הזאת על איך נשחקת ההרתעה הישראלית, איך אנחנו לא מצליחים להרוס בית מחבל, וכרגע הצו שניתן זה לא בעצם מבטל את אותו צו שאלוף פיקוד מרכז, תמיר ידי, הוא למעשה אומר,
בואו נמתין, בואו ניתן לאותו ארגון שמאל שהגיש את העתירה להגיש את כל ההסתייגויות שלו, ואז אנחנו נדון מחדש. חשוב לציין שבשלושה חודשים האחרונים, הארבעה אפילו, שלוש פעמים בגץ מבטל הריסת בית מחבלים. זו תופעה שלא הייתה לשעבר, תופעה בזויה, שאני מאוד מאוד מקווה שיעשו איתה צדק, והבתים של אותם מחבלים מתואבים ישובו להרס עד היסוד, אמן ואמן. כן, פשוט לא יאמן. הלל, תודה, והנה תגובת דובר צהל. היום הגישה משפחת המחבל חליל דוויחת עתירה לבגץ בבקשה לבטל את הצו המורה על החרמת והריסת בית המחבל, זאת לאחר שמפקד פיקוד המרכז דחה את השגת המשפחה על הריסה. בית המשפט העליון הוציא צו הרעי שמונע את מימוש הצו עד למתן החלטה אחרת. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם ההכרזה הרשמית על פתיחת המסע ומתן בין ישראל ללבנון על הגבול הימי. האלוף במילואים איתן דנגוט ייתן לנו פרשנות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ישראל ולבנון הכריזו על פתיחת מסע ומתן ישיר ורשמי על קביעת הגבול הימי בין המדינות. השיחות יחלו לאחר חג הסוכות בבסיס יוניפיל שבעיירה הלבנונית נקורה. שר האנרגיה יובל שטייניץ אמר כי מדובר במסע ומתן אזרחי מדיני ראשון בין ישראל לבין לבנון מזה 30 שנה. שר החוץ האמריקני מייק פומפאו ברח על ההחלטה וסיפר כי הצדדים ביקשו מארצות הברית לתווך בשיחות. הנה דבריו של נבי ברי, יושב ראש הפרלמנט הלבנוני, שבישר היום על פתיחת המסע ומתן. طلب من الولايات المتحده او طلب من الولايات المتحده من قبل الطرفين اسرائيل ولبنان ان تعمل كوسيط ومسهل لترسيم الحدود البحريه الاسرائيليه وهي جاهزه لذلك. عدد عند التوصل الى اتفاقيات في المناقشات بشان الحدود البريه والبحريه سيتم تنفيذ هذه الاتفاقات وفقا للتالي 5-1 يعني مثل الألف على الحدود البرية فيما يتعلق بالخط الأزرق بعد التوقيع من قبل لبنان وإسرائيل واليونيفيل. ערב טוב לאלוף במילואים איתן דנגוט, נשיא איגוד חברות חיפושי הגז והנפט לשעבר, מתאם פעולות הממשלה בשטחים. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב ליטל. אז בוא תסביר לנו מה המשמעויות של ההסכם הזה לישראל. תראי, אני חושב שזה פתיחה ושבירת קו שהייתה עד היום מבורכת ביותר, מכמה היבטים. בתחום האזרחי, אם אני אמשיך את הקו שהצגתם מדבריו של שר האנרגיה, שיש לו חלק נכבד באותה התפתחות אנרגטית של ישראל, אין להתעלם העובדה שכל גילויי הגז והשימוש שלהם במאגרים שבתחום המים הכלכליים של ישראל, עובדה אחת, ישראל מעצמה כלכלית אנרגטית אזורית, ואי אפשר להתעלם מכך. לא מתעלמים מכך בפורום הים התיכון האזורי. החיבור היום של ישראל, מצרים, ירדן, קפריסין, יוון, וכן גם אם תופתעו, הרשות הפלסטינית באותו איגוד, נעדרים בו היום שתי מדינות מרכזיות, לבנון בהקשר של ייצוא כמובן ציר איראני, וטורקיה. הסירוב הלבנוני עד היום היה סירוב שברור שמי עמד מאחוריו. הבעיות האחרונות בלבנון, הבעיות הכלכליות, הפיננסיות, והחסות האמריקאית שאנחנו רואים שוב ושוב את חשיבות הישארות ארצות הברית באזור, הביאו לפתיחת שיחות, ואי אפשר לזלזל בכך, אני לא מזלזל בכך פחות מנורמליזציה שאנחנו משיגים במזרח. נכון, שבאמת אמרת בעיות כלכליות, ואנחנו יודעים שכבר למעלה משנה יש שם הפגנות של האזרחים אל מול הממשל. לבנון בהידרדרות משמעותית, ואחד הכלים לחלץ אותה מאותו משבר, זה היכולת של לבנון לאתר ולגלות בתחום המים הכלכליים, אם היא תסדיר את הגבול המדויק מול ישראל בנושא הזה, מרבצי גז שיאפשרו לכלכלה שלה. אין לי ספק שההחלטה היום, שהיא באה ראשונה לפרסום בפרלמנט הלבנוני, קצת מוזמר לשמוע את נבי הברי, שאנחנו התרגלנו לשמוע ממנו דברים אחרים, מכריז על זה, וזה עוד בגבול בין ישראל ללבנון. ונקורה, ששם הזיכרון שלנו, מסע ומתן על חטופי מלחמת לבנון השנייה, זיכרונם לברכה, ואחרים, מביא לשינוי תפיסתי. זה לא היה ניתן בלי אישור של חיזבאללה. קשר וכל הסכמה ותחילת פעולה כלכלית כזאת של לבנון,
כלכלה שוות ביטחון, במיוחד בתחום הזה. ולכן זה אומר, במידה ויגיעו להסדר, ויכנסו לכאן חברות בינלאומיות מרכזיות, לבנון תצטרך לקלקל ולחשב את צעדיה בצורה מאוד זהירה, וזה אומר חיזבאללה, לפני שישברו פה כלים, כי זה משחק על גורל פשוט של הכלכלה של העם הלבנוני, ויש פה תקווה להיפתח. זה לא אומר שהשיחות האלה לא יכולות להתפוצץ, אבל זה אומר שזו פתיחה חשובה רצויה. ליטלי גם בא אחרי אירועים לא קלים שלבנון חפתה בפיצוץ בביירות, אני מזכיר לכם... וגם עם מתיחות, וגם עם מתיחות ביטחונית, בוא נזכיר בין ישראל ללבנון בחודשים האחרונים. אמת, זה בדיוק מה שעמדתי לומר, ובואי נמשיך הלאה. מספר ימים אחרי נאום ראש הממשלה לעצרת האום, שהוא אומר מה קורה בתוך לבנון, לבנון נותנת הסכמה. זאת אומרת, יש פה איזשהם איזוני כוחות שמכירים במצב, מכירים היום במצב ישראל מעצמה אזורית, יש לנו יכולת, הגז הזה הביא מפנה כלכלי, מדיני, אסטרטגי לישראל ביחס האזורי. אני מלבנון אומר, ההסכמים היום מול מצרים, מול ירדן, זה לא הסכמים של היום, מחר נעלמים, נגמרים, זה הסכמים להרבה שנים. מדברים על קווי צינור לכיוון אירופה, לאיטליה היום, וגם פעילות לכיוון של המזרח. אין ספק שזה נותן תקוות והמשכיות, ואם נפליא קצת, אולי יותר, טורקיה תהיה הבא שתצטרך לחשב גם מסלול מחדש, נצטרך עם לבנון לעשות את זה בזהירות, ביסודיות, כן. אבל לאלטרנטיבות, הישג מדיני, אזורי, אסטרטגי ואפילו ביטחוני. מרתק, אז אני באמת חייבת לשאול אותך, אלוף משנה במילואים איתן דנגוט, כמה זמן התקיימו... אלוף המילואים... אל תוריד אותי בדרגות. אתה צודק, אלוף המילואים, סליחה. כמה זמן באמת התקיימו המגעים האלה בין ישראל ללבנון מתחת לפני השטח, מאחורי הקלעים? זה תקופה ארוכה של איך תבוא עם הכניסות האמריקאיות. היו כבר תקופות שהיינו יותר אופטימיים. היום נקבע, נחרץ. אני מניח שיש פה לחץ אמריקאי גם אולי לפני הבחירות להביא לי אותו הישג. מבחינתנו זה עיקרון משמעותי להמשך, לעתיד. אותו שיח ואותו קשר ישיר, יש לו יתרונות. ואני רוצה גם לציין עוד דוגמה. כן. הביטחון האנרגטי, הכלכלי של ישראל היום, בהפעלת מאגרי תמר, לוויתן ועוד כשנה קריש תנין, מול עובדה שיהיו גם מאגרים פוטנציאליים בלבנון, מחזק את הביטחון הכלכלי של ישראל מפגיעה בהם, וזה גם דבר חשוב. אל תשכחו, לפני שנה וחצי תמר הפסיקה לעבוד בגלל חמאס. היום שיש לנו את אותו מרחב, את אותו שפע מבחינתנו, חיזוק הביטחון הזה קיבל הערב אולי עוד איזשהו אלמנט של עליית מדרגה. כן, בשורות טובות לכלכלה הישראלית. אלוף במילואים איתן דנגוט, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה וחג שמח. חג שמח. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לתמונות שהראו ממש לפני זמן קצר, כששימון ריקלין שלנו מסיים את השידור שלו ברחבת הבימה ומקבל הבטחה משטרתית בדרך הביתה. בואו נראה. קליל, מה זה, יש לך הבטחה? למה? צלם, צלם את זה. אני איתך. אז תצלם, תעשה לי תמונה שהם מלווים אותי. תחזור, אתה יכול. אתה לא אמור להיות מאוים, ריקלין. עובדה, לב תל אביב, אתה רואה? ראית מה היה פה מקודם? שטח ציבורי, אתה יודע, הם צעקו... כל כך, כל כך עצוב לראות איש תקשורת מלווה על ידי שוטרים הביתה, כי מאיימים עליו מפגינים. פשוט לא יאמן. שמעון ריקלין, אנחנו איתך עכשיו על קו הטלפון. תשמע, אני רואה את התמונות האלה ופשוט לא מאמינה, פשוט לא מאמינה שאתה צריך לקבל ליווי משטרתי בדרך הביתה. תשמע, אני אומר לך, ליטל, את מכירה אותי, אני צריך כאן די שמח. ואת יודעת, יצא להקים יישובים בשדות שומרון. זה לא נעים שמאות אנשים קוראים בשם שלך ומבטיחים לך כל מיני הבטחות וכללות ואיומים. ואחרי זה השוטרים ראו שאני מנסה לצאת, אבל אני לא יכול. אז הם אמרו לי, בוא, אנחנו ניקח אותך.
ומה שרואים, רואים אותי כאילו שאני לבד, אבל לא הייתי לבד. היו שם מאות אנשים, ממש שתי דקות לפני זה, ותשמעי, זה אותם אנשים שמדברים על כך, שהם עושים הפגנות כדי שיהיו הפגנות, וכדי שיהיה חופש ביטוי, ובימת השנייה הם עושים הכל כדי לסכל את חופש הביטוי. פשוט לא יאמן. כשאין ספק שאנחנו חשבנו שמדובר באיזשהו אירוע נקודתי, הפגנה אחת, ואנחנו רואים שהם מגיעים לשם ערב אחרי ערב כדי להפריע לשידורים של ערוץ 20. אנחנו לא אמורים להפריע לאף אחד, זה עמדה מאוד קטנה. אני עושה את התוכנית שלי שם כבר כמה חודשים, והתחיל עם עניין של חשמל, ואחרי זה זה המשיך לקללות, וכנראה איך מישהו כתב יפה, שהשמאל אוהב את חופש הביטוי כמו שמעלף אוהב את האריה בפרקל. משהו מעולף, כנוע, ועושה מה שאומרים לו. אבל אנחנו חושבים אחרת, אנחנו נגיד מה שאנחנו חושבים, ואנחנו נמשיך להגיע לשם, ואף אחד לא יסתום לנו את הפה, זה מאוד פשוט. ואם הגענו למצב שאיש תקשורת מקבל הבטחה בדרך הביתה אחרי שידור, כאן נחצה קו אדום. נכון, בלב תל אביב, בבירת הליברליזם וההומניזם, וכל מה שאת רוצה ולא ארדואן, אני מזכיר לך מה היה עם אמנון אברמוביץ', תאמיני לי, הוא לא עבר מה שאני עברתי הערב. אני לא משווה את עצמי לאף אחד, אבל באמת, זה אפילו לא קטע עיתונאי או איש תקשורת. למה אני צריך ללכת עם שוטרי יסם בעיר, בתל אביב? עיר שמגדירה את עצמה כפתוחה וסובלנית, נחרטה את זה על דגלה. פשוט מפגן צניעות מטורף. כן, ואני חייבת להודות שלי אישית מאוד מאוד קשה לראות את התמונות האלו. שמעון ריקלין, תודה רבה לך על העיתונאי. תודה, ליטל, חג שמח. חג שמח. אנחנו לעניין הבא, אחרי תקופה ארוכה שבה הפעילות העסקית במשבר הקורונה בישראל הייתה דומה למדינות המפותחות. בשבועיים האחרונים תמונת המצב מדאיגה כשישראל צונחת בגרפים. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, אנחנו יכולים לומר, בנק ישראל פרסם גרף מאוד מדאיג במסגרת המצגת שלו על המצב העסקי בישראל. אולי נראה את הגרף תכף. הנה הגרף הזה, את יכולה לראות בעיגול ליטל. ישראל בקו הכחול, מדינות ה-OECD, המדינות המפותחות בקו האדום, לאורך כל תקופת הקורונה אנחנו פחות או יותר עם מדינות ה-OECD, והנה מה שקרה בשבועיים שלושה האחרונים, ישראל צונחת למטה בדרמטיות, כשמדינות ה-OECD נשארות למעלה, נשארות בקו שלהם, ואני חושב שזה יותר מהכל מראה את המצב החמור שלנו, מדגיש את המצב החמור שאנחנו נמצאים בו. כן. עכשיו, תשמעי, אני חייב להתייחס רגע לריקלין, כי אני הייתי שם אתמול. Mm-hmm. ניסיתי לדבר עם אנשים. אי אפשר לדבר. אין מה לדבר. צרחות, שנאה בעיניים. את לא, אי אפשר לדבר. כל ניסיתי. כל כך עכשיו, עצוב, לא יאמן. כשאת מסתכלת על הפגנות האלה, ואת מסתכלת על חוסר הציות של האנשים, אני בא ואני אומר להם, חיות, תראו נכון. את המצב שלנו. תראו מה קורה לעסקים במדינת ישראל יחסית לעולם. למה? כי בעולם הם מושמעים. עכשיו, תראי, קורה פה משהו נורא מוזר, מנסים ללכת לצד השני, אז הולכים לצד השני יותר מדי. הפוך, ראש שירותי בריאות הציבור, דוקטור שרון פרייס, אומרת שצריך להגביל את הטיסות בגלל הסולידריות. למה? כי יש כאלה שאין להם, אלה שיש להם לא יטוסו, בגלל השוויון. בנימין נתניהו, ראש הממשלה בלייב בפייסבוק מקודם, אומר שכן, שהטיסות מוגבלות בגלל הסולידריות. זאת החלטה כלכלית גרועה. היא גם החלטה חברתית לא נכונה. היא מגבירה את שנאת העשירים. הנה, זה נכון, הם טסים, הם זה. מה זה הדבר גם הזה? גם לא תפקידה של מערכת הבריאות לייצר שוויון חברתי נכון, כזה או אחר. נכון. עכשיו, יש לנו חברת תעופה היחידה שפועלת בארץ, ישראל, אל על מושבטת, ארקיע מושבטת, וכנראה כבר לא תקום מהקרשים. גם ככה התחום הזה גובע, אתה אומר. יש פה חברת תעופה אחת שעובדת. מה, אתם רוצים גם אותה לגמור? עכשיו, טיסות שמושבתות, זה מטוסים, זה אסון כלכלי. תנו לאנשים לצאת, תנו לתיירים להיכנס. אתם עושים את הפעילות הכלכלית על מה? בהחלט אמירה, בהחלט אמירה אומללה. ארז צדוק, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי המקרה האלימות במשפחה שמתגברים עכשיו בתקופת הסגר והחגים, וגם 20 שנה לפרוץ האינטיפאדה השנייה, תת אלוף במילואים הראל כנפו יהיה כאן, מיד חוזרים.
חזרנו, ועכשיו אנחנו להצעה חדשה לתיקון חוק העונשין, כך שיכלול גם משתפי פעולה ישראלים עם המנגנון המסכל הפלסטיני. מציע החוק, חברי הכנסת מתן כהנא מימינה וראש השבק לשעבר אבי דיכטר מהליכוד, מבקשים להאשים את משתפי הפעולה במגע עם סוכן זר. הנה דברים שאמר היום אבי דיכטר. אין לנו את הדברים האלה, אז אנחנו אומרים שלום למנכ״ל ארגון עד כאן, גלעד אך, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז אנחנו מכירים כל מיני מקרים דומים שאתם חשפתם בארגון, כמו הסיפור עם עזרא נאווי, ובעקבות החשיפה שלכם עולה הצעת החוק הזו. נכון, נכון. בעצם הצעת חוק הזאת היא באה לתת מענה למנגנון שפועל פה כבר הרבה שנים, כנגד יהודים ביהודה ושומרון, ורוב הציבור הישראלי בכלל לא מכיר את המנגנון הזה. זה אומר ארגונים מהצד השמאלי קיצוני ביותר, אנרכיסטים של המפ"ם, שתפים פעולה עם מנגנוני הביטחון הפלסטיני, כמו מה שנקרא המוחברת, השבק הפלסטיני, הביטחון המסכל. חשפנו את זה כמה פעמים, אם זה... ומה, ועד עכשיו הם לא קיבלו אנשים חמורים, או לא קיבלו אנשים בכלל? אבל אני אסביר איך הגענו לזה, זאת אומרת, מה שהמנגנון שאנחנו גילינו, קודם כל דרך הסיפור של עזרא נאווי, או הסיפור של לוחמים לשלום, שהסתבר לנו, הצגנו את זה פה באולפן, שמי שאחד ממקימי הארגון, זה בכלל איש ביטחון מסכל, בשם ראאד אל-אדר, שהיה סגן אלוף, והקים את לוחמים לשלום, כדי לשרת את האינטרסים הפלסטינים, בתוך ישראל או בזירה הבינלאומית. בעצם כשהגענו לכתב אישום, כשהפרקליטות הגישה את הכתב אישום נגד עזרא נאווי, זה היה ברור שהם צריכים להגיש אותו על מגע עם סוכן זר. כן. כי זה ביטחון מסכל, זה איש ביון. זה לא משנה אם הוא ממדינת אויב או לא ממדינת אויב. אבל במקום זה הגישו על הפרה של הסכמי אוסלו. עכשיו, שאלנו למה, אמרו לנו, יש לקונה בחוק. הרשות הפלסטינית לא מוגדרת מדינה בישראל, והיא גם לא מוגדרת ארגון מחבלים. אז היא בעצם כל מגע עם איש של המנגנונים הפלסטינים, הוא לא נחשב מגע עם סוכן זר. אם אזרח ישראלי נפגש ומייצר קשר עם בן אדם מה-CIA. הגוף שעדיין מממן משכורות למחבלים, בוא נזכיר, ועדיין נלחם נגד קיומה של מדינת ישראל. תקשיבי, הביטחון המסכל עובד שעות נוספות, זה עיקר העבודה שלו, למנוע התקדמות של הבנייה היהודית ביהודה ושומרון, כולל פעולות בתוך מדינת ישראל, חטיפות של אנשים, היה רצח של מישהו בקלקיליה שרצה למכור, לתווך בעסקאות של מכירת קרקעות ליהודים. כן. הגיעו אנשים מרמלה, הרגו אותו וחזרו לרמלה. זאת אומרת, פשוט לא יאמן. זה אירוע שעובד. נותר לנו רק להגיד לכם, גלעד אך, תמשיכו עם העבודה הכל כך חשובה הזו שאתם עושים בעד כאן. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, ליטל. תודה. החודש אנחנו מציינים 20 שנה לאינתיפאדה השנייה. בתקופה של 5 שנים עברה ישראל יותר מ-10,000 פיגועים, בהם 155 פיגועי התאבדות שהביאו למותם של מאות אזרחים ואזרחיות. מצטרף אלינו תת אלוף במילואים הראל כנפו, תנועת הביטחוניסטים, לשעבר מח"ט הצנחנים, ובתקופת האינתיפאדה מח"ט שומרון ומח"ט שכם. שלום, ערב טוב. ערב טוב וחג שמח. חג שמח. אז אפשר לומר שישראל למדה לא מעט מתקופת האינתיפאדה השנייה, בעיקר התקדמה בזמן שהפלסטינים נותרו לעמוד במקום. בהחלט, אני מקווה שלמדנו. את זה אנחנו נראה בהמשך כשיתחילו להיות כל מיני מגעים מדיניים סביב הפלסטינים. אני מקווה שלמדנו, כן. כן. מה אתה למדת מהתקופה הזו, מהניסיון של ישראל בהתמודדות של צהל למיגור הטרור, והאם יש אפשרות שדבר כזה יקרה לנו שוב באינתיפאדה השלישית? אתה שומע אותי, הראל? הלו. הראל, אתה שומע אותי? אוקיי, אנחנו איבדנו תקשורת עם תת-אלוף במילואים הראל כנפו, אז אנחנו נאמר לו תודה. אנחנו לעניין הבא, לפני סיום ההכנות לסוכות, כאמור צוות של ערוץ 20, ערך היום סיור בעיר בני ברק בצל הקורונה, ניסה לבדוק איך התושבים מנסים לשמור בכל זאת על אווירה חגיגית. מוטי קסל, אנחנו שוב איתך, ערב טוב. עוד לא לגמרי, לא ממש מותר לקיים שווקי ארבעת המינים, אז מה הקונסטלציה כרגע? נכון ליטל, אבל כמובן שאנשים לא יוותרו על מצוות החג, אז באמת בשיחה שקיימתי עם מוכרים מקומיים, יש מתחמים סגורים שאותם חילקו למעשה עם וילונות שמפרידים בין האנשים. פקח של משרד הבריאות מוודא שבמקום יהיו 18 אנשים מקסימום, אם מגיעים אנשים מעבר לזה הם לא נכנסים. הם גם מנסים לתזמן אנשים בטלפון. סיפר לי אחד המוכרים, אנחנו פתחנו את במיוחד בשבוע האחרון במשך 24 שעות את אותם מתחמי קנייה, ומנסים לומר לאנשים בעצם לבוא בשעות שונות כך שהעומס ירד. במקומות פתוחים גם כמו שניתן לראות בהמשך,
גם מנסים לשמור על ההנחיות ככל הניתן, הרחובות באמת שוממים מאדם, כן. אבל למרות הכל אווירה חגיגית, אנשים, אני שמעתי מוזיקה ברחובות, אנשים שמחים ומנסים באמת ככל הניתן לקיים את מצוות החג בהידור, ועם אווירה חגיגית ושמחה כמה שהם רק יכולים. כן, במגבלות הקורונה. מוטי קסטל, תודה רבה לך. תודה ליטל. חג שמח שם. לפני סיום אנחנו רוצים לחזור אל התמונות ששידרנו כאן לפני זמן קצר. אנחנו עוד מעט נגיע על הקטע הזה. אנחנו לפני כן נהיה עם תחזית מזג האוויר לפני פרידה. מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר, תחול עלייה קלה נוספת בטמפרטורות. בשבת יהיה מעונן חלקית עד בהיר ללא שינוי ניכר בטמפרטורות. כן, האם יש לנו את הקטע לפני סיום? כן, בואו נראה את הקטע של שמעון ריקלין, מלווה על ידי כוחות יסם, אחרי השידור שלו בדרך הביתה. אתה לא אמור להיות מאוים, ריקלין. עובדה, לב תל אביב, אתה רואה? ראית מה היה פה מקודם? שטח ציבורי, אתה יודע, הם צעקו... לא לכולם. טוב, שמור על עצמך. רגע, שמעון, אתה הולך עכשיו הביתה כאילו? מלווים אותך הביתה, זה העניין? מלווים אותי עד איפה שאני צריך, כן. טוב, תרגיש טוב, שמעון. תודה רבה, חבר'ה. יאללה, ביי. ביי, חג שמח. גלעד, מה אתה אומר כשאתה רואה את התמונות המטרידות הללו של איש תקשורת מלווה בדרך הביתה באבטחה של כוחות משטרה? טוב, כיוון שאני כבר פה, אני אתייחס. זו תופעה שאנחנו מכירים אותה כבר שנים, של אנשים שרוממות השלום בגרונם, ובפועל אנשים מאוד מאוד אלימים, אנרכיסטים, גם אנחנו רואים אותם ביהודה ושומרון, תוקפים חיילים, כמו שאמרנו, משתפים פעולה עם המנגנונים הפלסטינים, הולכים לאום, פועלים בצורה מאוד מאוד אלימה נגד אנשים. שלום זה הדבר האחרון שמעניין אותם, זה בטוח. כן. ליברליזם, זה דברים שבכלל... דמוקרטיה, חופש הביטוי, ראינו איך שומרים פה לא, על חופש לא. הביטוי, באמת, באמת מכיס. גלעד, תודה רבה לך. תודה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו משדר מיוחד לקראת חג הסוכות, שתהיה לכם המשך צפייה נעימה, גמר חתימה טובה וחג שמח.